לפרשת דברים, וקראתי לשיעור עת לדבר. אנחנו שוב בזום, כאילו, לא להאמין, אבל אנחנו שוב בזום. יגיע היום וגם זה כזה נראה, עוד תראה, עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה הבאה שלא נשב בזום. פתאום לא לוקחים דברים כל כך מובן מאליו. אז אנחנו בחומש חדש, חומש דברים, ואתם יודעים שאני לא קוראת בקפה, ואני לא מגדת עתידות, ואני לא נביאה ולא כל זה, ואין לי כוחות טלפתיים גם, אבל אני די בטוחה, מוכנה לחתום, שבשבוע האחרון היה לכם חיכוכים עם מישהו. איזה חיכוך עם מישהו. בין אם זה בן הזוג, בין אם זה הילד, בין אם זה עמיתים לעבודה, בין אם זאת חברה. איזשהו חיכוך היה. איך אני יודעת את זה? אני יודעת את זה מכיוון שככה זה יחסים. אין יחסים שהם נטולי חיכוכים. שני עולמות מוצאים אחד את השני ביחד פתאום, חיים בבת אחד, וכל אחד יש לו את הרצונות שלו, ואת הצרכים שלו, ואת החשקים שלו, ואת העדפות שלו, וזה אף פעם לא מסתדר ועולה ב-100% בקנה אחד עם הרצונות והחשקים והעדפות של מישהו אחר, שאנחנו חולקים איתו את החיים. אז קונפליקטים הם בלתי נמנעים, וויכוחים הם כורח המציאות, אי אפשר שבלי, וחיכוכים הם פשוט חלק מהחיים. השאלה שאנחנו בדרך כלל שואלים זה איך רבים, איך מתווכחים, והכי השאלה זה מתי. מתי העיתוי הנכון? מתי העיתוי הנכון לבוא ולהגיד משהו כשמשהו מציק, כשמשהו לא טוב לי, כשיש לי איזה ביקורת, כשיש לי הערה, כשלא נוח לי בתוך הקשר ואני רוצה להגיד משהו לגבי זה. אז מתי זה העיתוי הנכון? ואת זה אנחנו לומדים בפרשה שלנו. הפרשת דברים היא הפרשה הראשונה של החומש האחרון, וזה לכל חומש חזלנו נתנו עוד שם. למשל בראשית נקרא גם ספר הישר, שמות נקרא גם ספר הגאולה, ויקרא נקרא תורת כהנים, כי על זה מדבר. ספר במדבר נקרא חומש פיקודים, על שם שני הפיקודים שהיו במהלך הזה. וספר דברים, השם השני שלו זה משנה תורה. למה? כי הרבה מהמצוות שמפורטות בחומשים הקודמים, מפורטות חוזרים עליהם שונים ואומרים אותם שוב בחומש הזה. וגם בנוסף יש לזה עוד מצוות חדשות שגם מובאות עכשיו, בעיקר מצוות שקשורות לארץ ישראל, שלא היה שייך פשוט לקיים אותם בזמן ששהו במדבר. אבל האמת היא שיש עוד סיבה למה קוראים לזה משנה תורה, וזאת הסיבה שמכיוון שעכשיו משה רבנו מתחיל את נאום הפרידה שלו מעם ישראל. הוא חוזר ושונה ומספר להם את כל מה שכבר קרה להם ביחד. כאילו, זה, באנגלית קוראים לזה ריקאפ. משה רבנו עושה מעין סיכום של אלה הם חיינו, תוכנית כזאת של אלה הם חיינו, בואו נספר לכם מה היה. מתחילים לספר מההתחלה את מה היה עכשיו לפני שאנחנו נפרדים. אז פרשת דברים פותחת בפסוק, אלה הדברים אשר דיבר משה על כל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול סוף בן פרן ובן תופל ולבן וחצרות ודי זהב. מי שעוד זוכר, די זהב זה נואבה, היינו שם, מי שהספיק. עכשיו למה זה כל כך חשוב הסיפור הזה? חומש במדבר הסתיים במלחמה שהקדוש ברוך הוא ציווה את משה להוביל את עם ישראל למלחמה נגד בלק בן ציפור, מלך מדיין, על זה שבעצת בלעם הרשע הוא שלח את בנות מדיין וגם של השכנים שלו בנות מואב להחטיא את בני ישראל. התפרצה מגפה של תועבה, אנחנו, כן, שהסתיימה בזה כשפנחס לקח רומח ושיפג איתו את נשיא שבט שמעון ואת הנסיכה המדיינית שקיימו יחסי מין בפרהסיה לנגד עיני כל ישראל. כתוב, והנה איש מבני ישראל בא
ויקרב אל אחיו את המדיינית לעיני משה ולעיני כל הדת בני ישראל, והם הבוכים פתח אוהל מועד. זה סיצנה ממש לא נעימה, כאילו לעיני כולם, ואנשים אלה מקיימים יחסי מין ואלה מסביבם עומדים ובוכים. ושם איש ישראל המוכה אשר הוכה את המדיינית, זמרי בן סלו, תחשבו, נשיא בית אב לשימוני, ושם האישה המוכה המדיינית, כוזבי בת צור, ראש אומות בית אב במדיין הוא. הייתה נסיכה מדיינית. אז נשאלת השאלה בכלל, בשביל מה היה חשוב לבלג בן ציפור מלך מואב לקלל את עם ישראל, וגם איך זה בכלל קשור, איך זה מתקשר לנו לפרשה שלנו היום. אז בפרשת בלק מסופר לנו שבלק בן ציפור מלך מואב עוקב בחרדה אחרי מסע הכיבוש הניצחונות של בני ישראל בהתקרבות שלהם אל ארץ ישראל, והוא מפחד שעוד שנייה יגיע תורו, וגם אותו עוד מעט עם ישראל יעלה עליו במלחמה ויכחיד אותו. הוא פונה לשכנה שלו, למואב, לחבור אליו ביחד במאבק נגד בני ישראל. כתוב, וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל לאמורי, ויגר מואב מפני העם מאוד כי רב הוא, ויקץ מואב מפני בני ישראל. ויאמר מואב אל זקני מדיין, עתה ילחכו הקהל את כל סביבותינו כלכוך השור את ירק השדה, ובלק בן ציפור מלך למואב בעת ההיא. אוקיי? אז אנחנו עכשיו הם התחברו, בלק ומדיין ומואב עשו קליקה, עכשיו בלק הוא גם המלך של מואב, כן? הוא משתתף, והם עכשיו עליהם על ישראל. הרב שמואל וולף, שהוא שליח חב"ד ביהוד מונסון, הוא מסביר שאחד הדברים המעניינים הוא זה שלא היה בעצם לבלק בן ציפור שום סיבה לעשות את מה שהוא עשה. ולמה? מכיוון שלא מדיין ולא מואב היו בדרכם של בני ישראל. עם ישראל בכלל לא תכנן לצאת נגדם למלחמה. הם פשוט פחדו, כן? הם לא הסתכלו מה הסיבה שעם ישראל נלחם דווקא בעמים הספציפיים האלה שהוא נלחם בהם, אלא כל מה שהוא אמר, הם כנראה הולכים למחוק את כולנו. אז לפני שהם ימחקו אותנו, בואו נמחוק אותם. אז הפחד העצום הזה שהתעורר בו בלי סיבה, כי הוא לא היה בדרך שלהם בכלל, עורר שנאה מאוד גדולה שלו כלפי עם ישראל, והשנאה הטהורה הזאת שלחה אותו להילחם במישהו שבכלל לא רצה ולא התכוון להילחם נגדו. כאילו עמדו וקיללו אותנו, רצו לקלל אותנו, מראש הר לראש הר הם עברו והקריבו קורבנות וזבחו זבחים ורצו לקלל את עם ישראל. אז אנחנו מדברים על מלך מדיין, הוא מסביר לנו הרב שמואל וולף, שהשם של העם מעיד על המהות שלו. מדיין זה מלשון ריב ומדון, מלשון מריבה ושנאה בעצם. כמה פעמים לנו בעצמנו זה קורה בחיים שלנו, שאנחנו מרגישים מותקפים ותוקפים בחמה שפוחה מישהו שבכלל בעצם לא הייתה לה שום כוונה לתקוף אותנו. למה? כי בדיוק כמו שהיופי הוא בעיניו מתבונן, גם התחושה הזאת של אני מותקף או אני מותקפת היא גם כן בלב של מי שמרגיש. זה לא בהכרח סליחה מישהו רגע אני מכניסה, זה לא בהכרח שמישהו באמת רוצה להתקיף אותו, לפעמים זה רק הרגשה סובייקטיבית שלי שהבן אדם רוצה להתקיף אותי ולכן אני מתקיפה אותו, שזה בערך מה שקרה לזה. ואנחנו קוראים לזה בשפה שלנו שנאת חינם. זו השנאה הזאת שאנחנו גם רואים היום ברחובות של עם ישראל, של ארץ ישראל, שאנשים תוקפים אנשים אחרים שבכלל הם לא אמורים לתקוף אחד את השני, אנחנו אחים הרי. וזאת השנאה הזאת שבגללה חרב בית המקדש השני. אנחנו היום בערב אנחנו חוגגים את ערב ראש חודש מנחם אב, ועוד 9 ימים חוגגים מציינים את 9 באב, שזה חורבן בית ראשון וחורבן בית שני ופינוי גוש קטיף, כולם נפלו בדיוק באותו תאריך, והיו עוד דברים לאורך ההיסטוריה
היהודי דברים טרגדיים כאלה שהתרחשו בתשעה באב. ולפני שאני ממשיכה, אני רק רוצה להגיד שהשיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת אספרנס כהן בת סניורה ואברהם מורה מועלם, רוח השם תניחה בגן עדן, רק שלא נשכח. אז אני יכולה להוסיף את לסבתא שלי, יש היום גם יורטייט. כן, ושמה? הני, הנצ'ה. כן. בת משה דוף. אוקיי. ולעילו נשמעי הנצ'ה, בת משה דוב, רוח השם תניחה בגן עדן. אמן. אמן. אז אנחנו מסתכלים ואנחנו אומרים על השנאת חינם הזאת, כל כך הרבה דברים נוראים קרו לעם ישראל במהלך ההיסטוריה שלו. ואיך התחיל בעצם חורבן הבית השני, האחרון, מסופר בגמרא במסכת גיטין, יכול להיות שכבר סיפרתי את זה, אבל לא נורא, נחזור על זה עוד פעם, שכתוב על קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים. היה אדם אחד שאהב את קמצא ושנא את בר קמצא, והוא עשה סעודה, והוא קרא לשמש שלו והוא אמר לו, לך תזמין לסעודה את קמצא, שאותו אני אוהב. והשמש הלך בטעות והזמין את בר קמצא, השנוא. מצא בעל הבית את בר קמצא יושב ליד השולחן במסעדה, במסיבה. אמר לו, הרי אתה שונא אותי, מה אתה עושה כאן? השיב בר קמצא, הועיל ובאתי, ענח לי ואתן לך את דמי האכילה והשתייה שלי. כאילו, עד ויש אותי, אני אתן לך את הכסף על מה ש... על מה ש... על הארוחה. עד ויש אותי כאן ליד כולם עכשיו. אז הוא הבעל הבית אומר לו, לא, תלך מפה. אז הוא אומר לו, אני אשלם את חצי המסיבה שלך. אני... חצי הוצאות עליי. אומר לו, לא. אומר לו, בר קמצא, אני אשלם לך את כל הסעודה, את כל השמחה אני אשלם, את כל האירוע אני אשלם עליי, רק אל תביך אותי, אל תוציא אותי מפה ככה. אמר לו לא, ולא רק אמר לו לא, כתוב בגמרא, נטלו בידו העמידו והוציאו החוצה. הוא ממש בייש אותו ליד אנשים אחרים. אמר בר קמצא, הואיל וישבו שם חכמים ולא מיחו בידו, כנראה שנוח להם בזה. מה הוא אמר? מלא הוא שונא אותי, והוא התנהג אליי כמו שהוא התנהג אליי. לא מזה הוא נפגע כל כך. ממה הוא נפגע כל כך? מזה שמוזמנים אחרים שהיו באירוע הזה, אנשים חכמים, מכובדי ירושלים שהיו באירוע הזה, אף אחד לא פצע פה וצפצף על זה שנעשית כזאת עוולה שמתנהגים למישהו בצורה כל כך לא יפה. אז הוא אמר, ישבו שם חכמים ולא מיחו בידו, כנראה שנוח להם בזה. אלך ואלשין עליהם לפני המלך. ואכן אמר, וכך עשה. בר קמצא הלך ואמר לקיסר, מרדו בך היהודים. ומשם הייתה קצרה הדרך לחורבן הבית שהומת על ירושלים. זאת אומרת, תחשבו שהכל בעצם ממה התחיל? מרפרוף של כנפי פרפר. כאילו משום דבר, ממה זה התחיל? מזה שבן אדם אחד העליב בן אדם שני, שנעלב עד עמקי נשמתו מזה שביישו אותו ברבים, וברוב שנאתו הגדולה הלך ומחר את כל העם היהודי. כאילו, הוא פשוט הלשין על כל העם היהודי, ובגללו זה מה שקרה. אם הוא לא היה הולך לקיסר, ולא היה אומר למרדו בך היהודים, יכול להיות שכל הסיפור היה נגמר אחרת. כנראה לא יכול להיות, כנראה באמת. אז אנחנו מבינים אבל שהשנאה, המקור שלה הוא פחד. זה פחד קיומי. זה פחד מהשונה, זה פחד מלהיות פגיע. זה פשוט מין פחד כזה, והפחד הזה מוליד שנאה. והשנאה גורמת לצלם האנושי להתנדף. כתוב לנו, ויר בלק. מה זאת אומרת? מה התורה אומרת לנו? ויער בעברית זה לא רק לראות בעיניים, ויער זה גם מילה של יראה, של פחד. בלק פחד, הכל התחיל מהפחד. ויער בלק, בלק פחד. ובגלל שהוא פחד, הוא הלך ועשה מעשים נוראים של שנאה. הפחד הזה הוליד בו שנאה נוראית לעם הזה שמפחיד אותו, כן? והתורה עוד מאשרת לנו, זה הפסוק אחר כך, ויגר מואב, מה זה יגר? מלשון פחד, כמו שכתוב בספר יוב. כי פחד פחדתי והיעתני, ואשר יגורתי יבוא לי. מה שפחדתי ממנו זה מה שבא לי.
רשי, דרך אגב, שהיום זה גם ערב פטירתו, שגם כדאי להדליק לו נר לעילוי נשמתו, גם אהרון הכהן, היום בערב, ערב ראש חודש אדר, רשי אומר, ויגר מואב מלשון מורה, סליחה, אהרון זה במחר? אני לא שומעת, לא משנה. אחר כך נעשה סדר בימים. ויגר מואב מלשון מורה כמו גורו לכם, כאילו גורו, כמו אריק איינשטיין, שערוף גוזל חתוך את השמיים, גור לך, כאילו, כי נשר יש שם נשר בשמיים. יגר, יגור, זה מלשון פחד. ובסוף חומש במדבר, אחרי שכל זה מתרחש, אומר משה, הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, ואחר תאסף אל עמך. אז הנה אנחנו, אחרי הניצחון על המדיינים, אחרי שמשה ביצע את ההוראה של הקדוש ברוך הוא נקם את נקמת בני ישראל מאת המדיינים, הוא יודע משה רבנו שהדבר הבא שהולך להתקיים זה ההמשך של הפסוק שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו, אחר תאסף אל עמך. משה רבנו יודע שזהו, זה היה הדבר האחרון, שהשליחות האחרונה שלו, שהקדוש ברוך הוא נתן לו, ועכשיו הוא עומד לאסף אל עמיו. התאריך כרגע, אנחנו עומדים בלוח השנה של התורה, הוא א' בשבט, יש פסוק שכתוב, אני אקריא לכם אותו עוד מעט, ויש למשה רבנו 37 ימים שבהם הוא עומד ונועם להם את נאום הפרידה שלו מבני ישראל. את הריקאפ הזה, את המשנה תורה הזה, את כל מה שהיה, את כל מה שהיה, איפה שהיינו, אלה הם חיינו, זה מה שעשינו, חוזר על הכל, מוסיף להם עוד מצוות שקשורות בארץ ישראל, וגם משחיל בין לבין דברי תוכחה לעם ישראל. משה רבנו נפטר, נולד בזין באדר כמו שאנחנו יודעים, ונפטר בזין באדר, א' בשבט עכשיו זה בדיוק חודש ועוד 7 ימים שיש לו. פשוטו של מקרא כותב לנו ספר דברים, כולל בתוכו את הנאום הגדול והארוך אותו נשא משה לפני ישראל בתקופה האחרונה לחייו, מא' בשבט עד זין באדר, כשעמדו בני ישראל בסיום מסעם במדבר, ביותם קרובים ומוכנים להיכנס לארץ המובטחת. ושמו כן עניינו, דברים אשר דיבר משה לפני בני ישראל כהכנה, כהדרכה לקראת ישיבתם בארצם. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול סוף, בן פרן ובן תפל ולבן וחצרות ודי זהב. וברור שכל המקומות האלה שמשה רבנו מפרט מיד על ההתחלה, הם לא רשימת מקולת והם לא רשימה אקראית של מקומות, וזה לא רק המקומות שבהם עברו בני ישראל במסעם במדבר, אלא המקומות שבהם בני ישראל הכעיסו את הקדוש ברוך הוא. כותב לנו רשי, כל השמות המוזכרים במקרא זה דרשום חז"ל ברמזים על מעשיהם כל ישראל ביותם שם, ולמה לא כתבה משה בפירוש? אלה הדברים, לפי שהן דברי תוכחות על חטאי ישראל. הוא מנה כאן, הכוונה למשה, את כל המקומות שבהם הכעיסו ישראל לפני המקום בהם. כל המקומות שבהם בני ישראל הכעיסו את הקדוש ברוך הוא. לפיכך, כדי לא לספר בגנותם של בני ישראל, סתם הכתוב כאן את הדברים והזכירם רק ברמז. מפני מה? מפני כבודם של ישראל. ורק להלן בהמשך הפרישה, הוכיחם כל חטאיהם במפורש. זאת אומרת, אנחנו רואים כאן כבר הדרכה של התורה בדיוק, שאנחנו רוצים לבוא ולהגיד למישהו משהו, להוכיח אותו על משהו שהוא עשה לא בסדר, צריך להגיד את זה בעיתוי מאוד מסוים. אנחנו רואים מהתורה, היא מראה לנו שמשה, מה שהוא עשה, זה הוא חיכר לנאום האחרון שלו. הוא לא הוכיח אותם כשזה קרה, הוא לא הוכיח אותם אחרי שזה קרה, הוא לא הוכיח אותם במהלך המסע של המדבר, הוא מוכיח אותם 40 שנה בתום 40 שנה, בסוף בסוף. וגם שהוא מוכיח אותם, הוא לא מוכיח אותם ישירות, אלא מכין אותם, הוא קודם כל רומז להם על מה הוא הולך לדבר, רק בזה שהוא מזכיר את המקומות האלה, כן? זה מספיק ההזכור של המקום כדי שבני ישראל יבינו,
התכוננו שעוד מעט הולכים לתת להם מנה. זה כמו להבדיל אלף הבדלות, שאנחנו כל השעשוענים האלה שרואים בטלוויזיה ובסדרות ריאליטי, שבסוף התוכנית נשארים שניים או שלושה כאילו שהם במקומות הכי נמוכים, ואומרים להם אחד מכם לא ימשיך בתוכנית ואחד מכם ילך הביתה. זאת אומרת, עוד לפני שמודיעים מי זה שמניקוד הכי נמוך והולך הביתה, מכינים אותם, נותנים להם כמה דקות להתרגל לרעיון שאחד מהם הולך ללכת הביתה, כאילו להיות מוכנים לזה, למכה, להיות מוכנים לסתירה. הוא מכין אותם לפליק, בקיצור, הוא לא מנחית אותו ישר. אז יש לנו כאן בעצם למידה מאוד גדולה על, על, על ההפך של שנאת החינם, על אהבת חינם בעצם. יש כאן המון התחשבות ורגישות למי שעומד מולך, למרות שאתה במקום של להוכיח אותו ולהגיד לו דברים שהם עומדים להיות לא נעימים, יש לך קודם כל הכנה לעניין, וגם אחר כך הם נאמרים עם המון אהבה, ממקום אחר. אז אנחנו, והדברים האלה במיוחד נכונים לא רק למערכות היחסים הפרטיות שלנו, בכלל, כי אנחנו נמצאים בימים האלה שהם ימים של אנחנו רוצים להרבות בהם באהבת חינם כדי לתקן את מה שהיה, כדי שהתוצאה תהיה שונה. כי אומרים שכל דור שלא נבנה בית המקדש בדורו, כאילו חרב בית המקדש בדורו. זאת אומרת, אנחנו לא נקיים כאן, זה לא זה שבית המקדש חרב לפני 2000 שנה, פותר אותנו, בוא נחכה שיגיע המשיח. יש כאן אמירה מאוד נוקבת כלפינו, לכלפי כל דור ודור, שעצם זה שהמשיח לא מגיע, ועצם זה שבית המקדש לא נבנה השלישי, זה אומר עלינו שזה כאילו בית המקדש חרב בימינו. כי המעשים, מה שזה לא יהיה שמתרחש, לנו יש חלק בזה בדיוק כמו שהיה להם חלק אז בזמנו כשקרה מה שקרה. כתוב, ויהי ב-40 שנה, ב-12 חודש, ב-1 לחודש, דיבר משה אל בני ישראל ככל אשר ציווה אדוני אותו אליהם. אנחנו יודעים שהחודש ה-12, כי החודש הראשון זה ניסן, אז זה החודש בחודש ה-12, כן, שזה הסוף של הסוף, באלף באדר. אז עכשיו מגיע הזמן שמשה רבנו אומר לעם ישראל את כל מה שיש לו להגיד. הוא מדבר על כל הדברים שיש לו לדבר עליהם, והוא עדיין לא. זה פעם ראשונה שהוא בעצם מדבר על הדברים, כי עכשיו זה הזמן, זה הזמן הנכון. עכשיו זה הזמן הנכון. ואיך אנחנו, ממי הוא למד את זה משה רבנו? הוא לא המציא את זה. כותב רש"י, והיא ב-40 שנה ב-12 חודש, מלמד שלא הוכיחן, אלא סמוך למיטה. זאת אומרת, התוכחה הגיעה ממש שהוא סמוך ליום מותו. ממי הוא למד? הוא למד את זה מיעקב. יעקב אבינו, גם הוא, לא הוכיח את בניו, אלא ממש לפני מיטתו. הוא יאספו ויגיד עליכם מה יהיה באחרית הימים. שנייה רגע, נגמר לנו ה-40 דקות הראשונות של זום, ואנחנו מחכים שכולם יתאספו לנו בחזרה כדי שנוכל להמשיך. אנחנו מדברים על הפסוק, והיא ב-40 שנה, ב-12 חודש, ב-1 לחודש, דיבר משה אל בני ישראל ככל אשר ציווה אדוני אותו עליהם. שזה עכשיו הזמן של משה רבנו להגיד להם את כל מה שיש לו לומר, לדבר על כל הדברים שהוא רוצה לדבר עליהם, את הדברים שהוא רצה להגיד, אבל תרם, עכשיו זה הזמן שלו, עכשיו זה הזמן של משה לדבר. אני חוזרת על הדברים עד שכולם יצטרפו אלינו. רש"י מסביר לנו, ואי ב-40 שנה ב-12 חודש, רש"י מסביר, מלמד שלא הוכיחן אלא סמוך למיטה. משה רבנו מחכה עד לימים האחרונים שלו כדי להביא תוכחה. הוא לא מביא תוכחה בזמן אחר, אלא רק סמוך למותו. ואנחנו מנסים לראות ממי משה רבנו למד את הפטנט הזה, ממי הוא למד את הטריק הזה, למה הוא צריך לחכות. הרי הגיוני שאם ילד מתנהג לא כמו שצריך, אנחנו צריכים להוכיח אותו על זה כדי שהוא לא יחזור על ההתנהגות שלו שוב פעם.
אלא שלנו יש שיטה אחרת לעשות את זה, לפחות התורה מלמדת אותנו על שיטה אחרת לעשות את זה. ממי? מיעקב, שיעקב לא הוכיח את בניו, אלא חיכה עד ממש סמוך למותו, שהוא אמר, יאספונה ואגיד לכם את שיקרה באחרי הימים, ואז נסתלקה ממנו השכינה, ובברכות שהוא נתן בעצם לכל שבט, הוא גם הכניס את התוכחה שלו בתוכו, בתוך הברכות. הוא אמר, והוא אמר לו, למשל, הוא ראובן בני, אומר לך, מפני מה לא הוכחתיך כל השנים האלו. הרי ראובן עשה דבר שלא יעשה. הוא בלבל את מצעי אביו. אחרי שרחל נפטרה, הוא רצה שאבא שלו יגיע לאמא שלו, והוא החליף את המיטות, הוא סידר, הוא עשה דבר שלא יעשה. ילד לא צריך להתערב בתוך היחסים האינטימיים של ההורים שלו. ו... הוא גם נהף עם אחת הנשים. זה אני לא יודעת. לבנה, תתקני אותנו. בסדר, אבל אני לא, לא, זה לא חשוב. עם הקונקביין, עם ה... כן, הוא שכב איתה. עם מי? הוא עלה ליצועי אביו, זה הוא שכב עם הקונקביין של... עם השפחה, את מדברת. השפחה... הוא לא עלה, הוא בלבל, לא משנה, בוא לא נתעכב על זה, זה לא חשוב כרגע. יעקב אבינו אומר לו, אומר לך מפני מה לא הוכחתיך כל השנים האלו, כדי שלא תניחני ותלך ותדבק בעשיו אחי. מה הוא אמר? אם אני עכשיו ירד על הילד הזה, ואני הוכיח אותו במקום הפגיע הזה שהוא נמצא בו עכשיו, הוא הרי יודע שהוא עשה משהו שלא יעשה, יש מצב, יש אפשרות, שראובן יגיד, אוקיי, אני לא רוצה את האבא הזה, אני הולך לאח שלו. ואז ראובן, ואז יעקב מאבד את הילד בעצם. כדי לא לאבד את הילד, את התוכחה הזאת הוא השאיר עד הסוף. כדי להראות לו, תראה כמה אני אוהב אותך, תראה כמה אכפת לי ממך, שאני הייתי מוכן לחיות עם כל הכעס הזה, ועם כל הכאב הזה, רק כדי שלא לתת לך אפילו סדק של סיבה, להפנות את הגב לנו, וללכת עם עשיו. כתוב לנו סליחה. יעקב הראשון, מבין האבות שלא הפסיד אף ילד. נכון, נכון. וממנו אנחנו לומדים גם איך מוכיחים. כתוב בגמרא, מפני ארבעה דברים אין מוכיחים את האדם, אלא סמוך למיטה. יש ארבע דברים, ארבע סיבות שבגללן מחכים עד ליום האחרון כדי לתת מוסר ולהוכיח. כדי שלא יום מוכיחו וחוזר ומוכיחו, מה זה אומר? שאם כבר פעם אחת תיארתי, אז אחר כך אני לא מפסיקה. כאילו, עוד פעם אני מזכירה את זה, ועוד פעם אני מזכירה את זה, ועוד פעם אני מזכירה את זה. כי אלה דברים קשים, זה לא דברים פשוטים. אז זה דבר אחד. ושלא יהיה חברו רואה ומתבייש ממנו, כדי שאנשים אחרים לא ידעו. כן? ואז גם הוא לא רק הוכיחו אותו, אלא גם אחרים יודעים על זה, וזה יכול לבייש את הבן אדם ברבים, ראו ערך קמצא ובר קמצא. וגם שלא יהיה בלבך עליו, שזה נקודה מעניינת, שרק על זה אנחנו יכולות לדבר כמה שעות, על הנקודה המעניינת הזאת מאוד, שברגע שאתה מוציא את זה מהפה, זה מתיישב על הלב. לפעמים יש דברים שצריך לא להגיד אותם, כי אם אומרים אותם הם נתקעים. הם נתקעים לא רק אצל הבן אדם השני, הם נתקעים גם אצלי. לפעמים עדיף לשתוק ולא להגיד שום דבר, שזה פשוט לא יתיישב על הלב. והדבר האחרון, כדי שיפרוש ממנו בשלום, שהתוכחה מביאה לידי שלום. זאת אומרת, במצב הזה, בעיתוי הזה, הדיבורים האלה, התוכחה מביאים למצב דווקא של קרבה, של התקרבות, ולא של ריחוק וניתוק, מה שיכול היה לקרות בזמן ההוא. וכאן הוא כותב לנו בגמרא גם כן, גם יהושע לא הוכיח את ישראל עד אלא הסמוך למיטתו, גם הוא למד מיעקב וממשה, וגם שמואל הנביא, וגם דוד את שלמה בנו. זאת אומרת, הדפוס כבר נוצר, יש כבר הבנה שזה הדבר הנכון לעשות. רש"י בעצם מסביר לנו שיש הלכות בין אדם לחברו, והוא מסביר לנו איך אנחנו באמת מביאים בפועל, איך אנחנו מייצרים את ה"ואהבת לרעך כמוך". שלפי מה ש...
מה שרבי עקיבא בעצם הכי רצה להגיד, זה לא רק ואהבת לרעך כמוך, אלא ואהבת לרעך בעיקר אם הוא לא כמוך. כי זה נורא קל לאהוב את מישהו בדיוק כמוני. זה באמת נורא פשוט, אבל לא פשוט לאהוב מישהו שהוא לא כמוני, במיוחד מישהו שהוא ההפך ממני, שונה ממני, קיצוני ממני. דווקא כאן זה, האהבה הזו צריכה לבוא לידי ביטוי. והאיך מלמד אותנו משה רבנו, שלמד מיעקב אבינו, שלא מוכיחים דברים כל כך קשים, אלא סמוך למיטה. מחכים עד סוף החיים בשביל לעשות את זה. אז אם יש זמן נכון להגיד דברי תוכחה, אז בוודאי יש זמן שהוא נכון להעביר ביקורת, ויש בוודאי דרך שהיא נכונה גם להעביר את המסר. ואת זה אנחנו רואים עכשיו בפרשה שלנו. אז איך זה כל זה מתחבר אלינו כהורים, כבני זוג? זה בעצם נותן לנו כאן איזשהו מתווה של למידה, מתי לדבר, מתי לשתוק, ואיך לעשות את זה בצורה הרמונית, לא רק כדי שזה לא יפגע ביחסים, ובעיקר מתוך הבנה שזה לא אמור להיות משהו שהוא עובדים איתו לפי איך שמתחשק לי ואיך שבא לי ואיך שזה זורם באופן טבעי. דווקא בדברים האלה שקשורים בלדבר, בלהעביר מסרים, צריכים לעשות את זה מאוד מחושב, לחשוב מתי נכון להגיד ומה נכון להגיד ומה עדיף לא להגיד. זה דווקא פה לא צריכים להיות ספונטניים וזורמים. כי אנחנו, כמו שראינו בהתחלה, קונפליקטים, חיכוכים, זה דבר בלתי נמנע בתוך מערכות יחסים. אז צריך לדעת מתי לדבר, כמה לדבר, איפה לדבר, איך לדבר, וגם מתי לשתוק, שזה לא פחות חשוב. יש ספר שנקרא פניני הלכה של הרב, של אליעזר מלמד, הוא הרב של ישיבת הר ברכה, רגע. והוא כותב, מסופר על רבי אלכסנדרי. רבי אלכסנדרי היה אמורה בארץ ישראל, בדור השני והדור השלישי של האמוראים, הוא היה דרשן גדול, יש לו הרבה מאמרים בתלמוד, הרבה אגדות יש עליו. אז מסופר על רבי אלכסנדרי, שנכנס לעיר אחת והכריז שיש לו תרופה עבור מי שרוצה לזכות באריכות ימים. הוא היה מסתובב בשוק ומכריז על מרכולתו, יש לו תרופה למי שרוצה לזכות באריכות ימים. התאספו סביבו אנשים רבים וביקשו את תרופת הפלא לאריכות הימים. ואז הוא אמר להם, הנה זאת התרופה. מי האיש חפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב, נצור לשנוך מרע ושפתיך מידה ברמירה. סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורודפהו. הנה, להנה לכם התרופה. כתוב, מי האיש חפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב. מי שרוצה חיים ארוכים וטובים, מלאים בימים טובים, זה הפטנט, זה. נצור לשנוך מרע ושפתיך מדבר מרמה. סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורודפהו. זה אהרון הכהן, היה רודף שלום ואוהב שלום. הפסוק הזה בעצם מבטיח כאן אריכות ימים לכל בן אדם שישים מנעול על הפה ולא יחזיק את עצמו מלדבר רע על אנשים אחרים. ולפעמים לדבר רע על אנשים אחרים זה לאו דווקא בקול רם למישהו אחר, הרבה פעמים זה גם בינינו ובין עצמנו לעצמנו. כאילו התחינה הזאת של מישהו שפגע בנו, מישהו שאמרנו, הפחד הזה, הפגיעה הזאת מעוררת שנאה, כן? היא מאוד מביאה שנאה בתוך הלב, ואז אנחנו בתוך עצמנו מדברות עם עצמנו על מישהו אחר או מישהי אחרת שעשה לנו, אנחנו מלבות בעצמנו את השנאה הזאת. אז לנצור את הלשון, גם את הלשון הפנימית הזאת, לפעמים צריך פשוט לנצור. לפעמים זה כל כך מלבה את השנאה מבפנים שעדיף לא. זה ההפך של מה שצריך לעשות. והוא אומר, אם אתם רוצים באריכות ימים, אל תעשו את זה, פשוט אל תעשו את זה, לא בשביל מישהו, ביניכם לבין עצמכם, ולא באוזניו של מישהו אחר. אז הרב ישראל, ישראל מאיר מרדין, הוא נולד לפני איזה 150 שנה, ושהוא היה בגיל 40, הוא החליט שהוא רוצה להפיץ את המסר הזה בעם ישראל לשמירת הלשון, והוא חיבר ספר מקיף וארוך, וקרא לספר הזה בשם החפץ חיים. וזה הרב הזה, ועל זה על שם הפסוק ועל פי הסיפור על רבי אלכסנדרי.
אבל זה הסיבוב הזה שלנו. אז אנחנו, אז אנחנו רואים שבני זוג הם שונים אחד מהשני, לא רק באופי, אלא גם בכישרונות, גם בנטיות, גם בתחביבים וכו' וכו'. השוני הוא מאוד מהותי. ולמשל, נשים, אנחנו כנשים מאוד אוהבות לדבר, גברים, ככה, לא משהו, לא במיוחד. כתוב, 10 קבין של שיחה ירדו לעולם, 9 נטלו נשים. זאת אומרת, 10 כמויות של דיבור ירדו לעולם, ו9 מתוכם נשים קיבלו, גברים נשאר להם 1, אנחנו 9. אז בעצם, חזלנו אומרים לנו, אין לכם ברירה לנשים אלא לדבר. והאמת היא שאם חושבים על זה, זה נכון, כי איך ילדים יגדלו אם לא ידברו אליהם? ילדים חייבים שידברו אליהם, מישהו שלא מתעייף לדבר, שזה לא מעייף אותו לדבר. להפך, אצלנו זה מכניס אותנו לאנרגיות הדיבורים האלה. אז אנחנו צריכות את הדיבור הזה. אבל גברים, לעומת זאת, הם לא ממש זקוקים לזה. אצלהם ההווי וההוויה היא שונה, כן? תחשבו על זה שאפילו התורה נתנה את הביטויים האלה של הדיבור לשתי המילדות הראשונות של עם ישראל, למרים וליוחבת, היא קראה להם שפרה ופועה, שהיו משפרות ופועות לתינוקות. גם פה זה הכל עניין של קול, של דיבור. אז דיבור הוא חלק מהנשמה, הנשמה שלנו באה לידי ביטוי בזה, ולכן גם אנחנו מצווים לא לדבר דברים בטלים ולא לדבר לשון הרע, כי זה מגיע מתוך הנשמה. אז הבעל חוזר הביתה, ואת חייבת לדבר איתו ולספר לו את כל מה שקרה לך היום, כן? אבל הוא ממש לא בעניין של דיבור עכשיו, הוא רוצה עכשיו שקט, הוא רוצה לאכול, להירגע מהיום, להיכנס לזון שלו. דיבורים בשבילו כרגע זה עבודה, והוא הרגע חזר ממנה, הוא רוצה לנוח. הוא לא מבין שבשבילנו זה מנוחה, הדברת הזאת. אז בשביל גבר להקשיב עכשיו, לשמור על קשר עין, להגיב, לנסות לא לתקן מיד את, מה, את הסיפור, כאילו זה קורה עכשיו, אלא זה סיפור, זה כבר קרה. אבל כי הוא רוצה שיאללה, בוא סגירי עניין, נגיע בשורה התחתונה, שחררי אותי ותני לי להתפנות. אבל דיבור הוא חלק מהנשמה, ואם אישה לא תדבר, יכאב לה בנשמה. ואחוות נשים זה פטפטת, נשים אוהבות לדבר אחת עם השנייה. ונשים צריכות לדבר כדי לעשות סדר במחשבה, כדי להרגיש מובנות. אז הן צריכות שיקשיבו להם, ושיקשיבו להם בצורה מאוד מסוימת, כי אם מקשיבים להם ולא מסתכלים להם בעיניים, אז זה כאילו לא יקשיבו להם בכלל, זה לא נחשב, כן? אם לא הסתכלת בעיניים, לא הקשבת. אבל הוא גבר בנוי אחרת, אצל גברים החיבור הזה והאחווה הזאת נוצרת מעשייה דברים משותפת. גברים עושים דברים ביחד, הם מרגישים קרובים כמו נשים שישבות ומפטפטות אחת עם השנייה, כן? בשבילהם לשחק ביחד כדורסל, לשחק טניס, לשחק, לא יודעת, ללמוד אחד יד עם השני, לטייל ביחד, זה לעשות דברים ביחד, אבל אם מבקשים לנו שנייה רגע בוא נעצור ליהנות מהנוף, זה לא מעניין. כאילו בוא נעשה. הצירות האלה הן פחות מתאימות להם. אז גברים אוהבים לעשות דברים במקביל, לאו דווקא ביחד, וזה נורא נורא מעניין לראות את זה, כי רואים את זה כבר מגיל מאוד מאוד צעיר, שמסתכלים ומתבוננים על משחק של ילדים קטנים. אצל בנים, כל אחד מחזיק את המכונית ביד והם עושים ג'ין ג'ין ונוסעים במסלול משלו, לפעמים מתנגשים, אבל הביחד שלהם הוא עצם זה שהם משחקים אחד ליד השני, אבל לא ממש אחד עם השני, אלא במקביל. אצל בנות לעומת זאת, זה כבר סיפור אחר. יש מנהלת שמחליטה מי תהיה מה, וכולם משחקות ביחד, ולכל אחת יש תפקיד, וצריך את התפקיד של כל אחד כדי להשלים את הסנריו, אחרת זה לא מסתדר. מדבנות ישר מרשתות, הן ישר עושות רשת, ויש אינטראקציה בין כולם, ופועלות לקראת מטרה מסוימת שהיא משחק, כן? זה לא במקביל, אלא ביחד. אז זה נורא מעניין לראות את זה גם מגיל צעיר וגם רואים את זה בגילאים מאוחרים יותר. אישה למשל יכולה לבוא לבעלה ולהתלונן ולהגיד לו, תשמע, אנחנו מזמן לא יצאנו ביחד. והוא יפער זוג עיניים ויגיד לה, מה זאת אומרת לא יצאנו ביחד? אתמול עשינו קניות בסופר ביחד. מה זאת אומרת לא יצאנו? אז היא אומרת לו, אבל זה לא נחשב קניות בסופר. אז הוא אומר לה, אבל למה זה לא נחשב? אז היא אומרת לו, כי לא היינו ביחד.
אבל הוא לא מבין, כי אנחנו היינו הרי ביחד. מה זאת אומרת לא היינו ביחד? היינו ביחד בסופר, טכנית, היינו שם ביחד, נסענו באותו אוטו, הגענו לאותו מקום, הסתובבנו בין כמו מטומטמים בין המעברים עם אותה עגלה, היינו ביחד. בשביל אישה היינו ביחד, ישבנו ודיברנו. אז יש הבדל, אז צריכים להבין את זה, צריכים להבין את זה, שהוא צריך להבין את הצורך שלה, שלה, שמה שקושר אותה ומה שגורם לה להרגיש אינטימיות זאת השיחה, והיא צריכה להבין את הצורך שלו, שמה שגורם לו להיות, להיות קרוב ולהיקשר ולהרגיש אינטימי, זה עשיית דברים במקביל. אז אם אין את הפשרות האלה בתוך החיי נישואים, ואין את ההבנה הזאת בתוך הקשר, אז זה לא יעבוד, אז מתחילים חיכוכים. ומתחילים חיכוכים, מתחילות להיות בעיות, מתחילות להיות דברים להתלונן. מתחילים להתלונן, ואז מוציאים את זה בזמן הלא נכון, במקום הלא נכון, וזה יוצר יותר בעיות מאשר היו בעיות קודם. אז צריכים לדעת מתי לדבר, וגם מתי לשתוק. שלמה המלך כתב בקוהלת, לכל זמן ועת לכל חפץ תחת השמיים, נכון? עת לבכות ועת לשחוק, עת לחבוק ועת לרחוק מחבק, עת לבקש ועת לאבד, עת לחשות ועת לדבר, עת לאהוב ועת לשנוא, עת מלחמה ועת שלום. הבני זוג שלנו לא בנויים כמונו, הם לא בנויים לפטפטת שלנו, אם אנחנו רוצים למצוא את הזמן הנכון לדבר איתם ולהגיד להם דברים שיושבים לנו על הלב, זה לא הזמן שהם נכנסים הביתה מהעבודה, וזה לא בטלפון באמצע יום עמוס. צריך לקבוע דייט שבועי, דיברנו על זה 200,000 פעם. זה הזמן לדבר על כל מיני דברים שיש, לאו דווקא על טענות, אלא בכלל על מה שיש, לשמוע מה קורה אחד בעולמו של זה. ומהצד שלו, גם הוא צריך לדעת מתי לדבר ומתי לשתוק. למשל, כשהיא מספרת לך איזשהו סיפור על משהו שקרה לה לאורך היום, פשוט תקשיב, מי ביקש ממך לדבר ולתקן? זה גם כבר קרה חוץ מזה, מה אתה כבר מתקן? היית צריכה לעשות ככה, היית צריכה קורה, היית אומרת לה ככה, אבל זה כבר קרה. כל מה שהיא רוצה זה לספר לו, מה היה? אוקיי. ולפעמים נשים אנחנו שותקות כשלא צריך לשתוק, גם זה קורה. למשל, כשהוא נכנס הביתה והוא מסתכל עלייך, הוא מבין שמשהו קרה והוא לא יודע מה, או אין לו מושג מה קרה, הוא רק רואה על הפרצוף שלך שמשהו הוא עשה, משהו לא בסדר, אבל הוא לא יודע מה, כי את לא אומרת כלום. זה כמו הפולני הזה שנכנס הביתה ושאל את אשתו, ואשתו מסתכלת עליו קרוב, והוא אומר לה, מה קרה? אז היא אומרת לו, מה, אתה לא יודע, תעמוד הפינה ותחשוב על עונש. כאילו, הוא צריך לדעת, הוא צריך לדעת. אולי הוא לא יכול לדעת אם לא נגיד לו. זה לא עובד ככה. בכל אופן, יש כאן צורך באיזון מאוד מאוד דק. כי לפעמים גם קורה שנגמרות המילים ובכלל לא מדברים. מגיעים גם לזה. יש שתיקה ענקית שמסתררת בבית, והשתיקה הזאת בבית זה באמת חורבן, חורבן גדול של הבית. כי בתים נחרבים לא רק בגלל שנאת חינם, אלא גם בגלל שלא מדברים בהם. כאילו, הפסיקו לדבר. זה מייבש, זה מפורר את הבית. בתים ממש יכולים להתפורר מזה. ואני חושבת שאחת הסיבות שזה קורה, זה לא בגלל שחסרה שם אהבה. זה לא שהם לא אוהבים אחד את השני, אבל הם כבר לא מחבבים כל כך אחד את השני. והחיבוב הזה הוא הרבה יותר חשוב לפעמים מאהבה. כאילו האהבה הזאת, שמדברים על האהבה הזאת בסרטים, חיבוב זה הרבה יותר חשוב, יחסים חבריים זה הרבה יותר חשוב, כמובן, תשוקה של בין המינים, כן, אבל החיבוב, לחבב את הבן אדם, שהוא יהיה חבר, שהיא תהיה חברה שלך, שהוא יהיה חבר שלך. ואם לא שומרים על החיבוב הזה, על החיבה הזאת, על החברות הזאת בתוך הקשר, אז זה יוצר בדידות בתוך הבית, והבדידות הזאת מייצרת טינה, טינה הדדית, וחבל. שדברים שיכולים היו להיפטר בשיחה, בלדבר, בתקשורת, בלא לשמור דברים בבטן. זאת אומרת, יש לנו מין כזה, חבל דק כזה ללכת עליו, בין הלדבר, מתי לדבר, כמה לדבר, על מה לדבר, ובין הלשתוק. גם זה צריך לדעת. מגילת איכה, שאותה אנחנו קוראים בתשעה באב, פותחת בפסוק, איכה ישבה בדד, העיר הבתי, עם הייתה כאלמנה, רבתי בגויים, שרתי במדינות, הייתה למס,
כבושה ומשובט. הרב שמואל וולף, שדיברתי עליו בתחילת השיעור, אומר שהמילים, ארבעת המילים הראשונות של מגילת איכה, איכה ישבה בדד העיר, זה ראשי תיבות של המילה איבה. א' י' ב' א', איכה ישבה בדד העיר, איבה. והוא אומר שזה בעצם מה שיש לנו בתקופה הזאת מכל הכיוונים, האיבה הזאת, מלחמה, מדון, מדיין, ריב, שנאה, שנאת חינם, חורבן בית המקדש. אז על פי החסידות מסבירים שכל העמים האלה שעם ישראל נלחם בהם לפני הכניסה לארץ ישראל, מייצגים סוג של תכונה אנושית, סוג של תכונה בתוך הנשמה שלנו. שהתורה רלוונטית עבורנו כל כך, כל הזמן, תמיד, במיוחד בימים האלה, שהמסר בעצם שהתורה באה ואומרת לנו זה די לאיבה. די לשנאה, די לפחד משונות, די עם המדון הזה, די עם הריב הזה, די עם המדיין הזה. שהקריאה הזאת שהקדוש ברוך הוא קרא למשה ואמר לו נקום נקמת ישראל מעת המדיינים, זאת בעצם התמודדות שיש לכל אחד ואחת בחיים הפרטיים שלו. זו בעצם קריאה אישית לכל אחד ואחת מאיתנו לצאת למלחמת חורמה על מדיין, על השנאה, על המדון, על הריב, על המריבה. איפה זה? זה יכול להיות עם עצמנו, בתוך עצמנו, במערכת היחסים האישית שלנו עם עצמנו, וזה יכול להיות גם עם הזולת, עם מי שאנחנו נמצאים איתו בקשר בתוך מערכת יחסים. יש נשים שהן מאוד טובות בלסנוע את עצמן, וגם זה חייב להיפסק. איך את רוצה שמישהו יאהב אותך אם את לא סובלת את עצמך? צריך לעבור לשיח אחר, לשיח מקרב, לשיח אוהב, לשיח סלחני, שיח שמעוניין להיטיב עם האחר, לא להיכנס בו, לא למדיין, לא למדון. ורק ככה באמת אפשר להגיע למצב שבו אנחנו באמת יכולים לדבר. כי רק במקום הזה באמת שהשיח הוא האינטראקציה היא מקרבת וסלחנית ואוהבת, זה המקום שבו אפשר להעביר ביקורת, זה המקום שבו אפשר להוכיח. כי זה מגיע ממקום אחר. זה לא מגיע ממקום של בוא אני אכאיב לך כי כואב לי, אלא זה מגיע ממקום של הקשר שלנו חשוב ולכן אני מדברת על זה, מהמקום הזה. זה בעצם מה שמשה רבנו מלמד אותנו בפרשה הזאת, שלמד מיעקב אבינו, שהעיתוי הוא מאוד חשוב, המתי לדבר הוא מאוד חשוב, ואיך ומאיפה אומרים את זה, זה הדבר השני, ורק ככה אפשר בעצם להגיע למקום שבו אומרים את מה שרצינו להגיד. וזה בעצם המסר שלנו של השיעור הזה. אני בחרתי בשיר, אולי אני אצליח, לבנה הסבירה לי איך לעשות שאתם כן תשמעו את מה שאני שמה ברקע. אז בהתחלה בחרתי איזה שיר אחר, ואז במהלך החיפושים שלי אמרתי, אולי אני אמצא שיר יותר יפה מהשיר הזה שבחרתי, או ביצוע יותר יפה מהזה שביצוע שבחרתי. אז אומרים שבדרך כלל בשלושת השבועות ובמיוחד בתשעה ימים אסור לשמוע מוזיקה בגלל האבל על חורבן של בית המקדש, אבל יש הלכה שיצאה עכשיו שבגלל הקורונה ובגלל הבידוד ובגלל זה מרשים כן לשמוע מוזיקה. ו בחרתי את השיר שיבנה בית המקדש, שכולנו מכירים, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ומכיוון שגם ביקרתי היום באוהל, אז אני החלטתי שאנחנו הולכים עם הרבי. אז אני שמה קליפ של 3 דקות שרואים את הרבי, ממריץ את החסידים לשיר את שיבנה בית המקדש, את זה אפשר להמשיך להריץ את ההקלטה, כי אף אחד לא ייקח על זה זכויות על העניין הזה. כמו תמיד אני רוצה להגיד, כל השיעורים מוקדשים לעילוי נשמת הרבנית יונגרייז, אסתר יונגרייז, בת אברהם. ובוא נראה עוד הפעם, אז איך אני משתפת, עושים ככה, ואז פה שייר קומפיוטר סאונד, והנה לפה, והנה שייר, ושנהנה, ואחרי השיר נדבר עוד קצת. שומעים טוב? שומעים טוב? שלא זינגן דשי בונה בסמיק דשי דודל
רצון. רצון. רצון מפניך. השם אלוהינו, אלוהי אבותינו, שבינתיים לא יודעים שאתם רואים ברקע ילד נרדם לרבי על הרגליים, תכף תראו את זה. יש שם איזה ילד שנרדם, תכף תראו. נותן לו עוגה. עכשיו הוא רואה את הפרצוף של הילד, הוא מזמין שיר מהקהל בשביל לעודד את הילד. זה כל כך יפה לראות את זה. את הילדים לשיר. אני יכולה רק לדמיין איך זה להיות בכזה דבר. זה מזכיר לי שראיתי את הדבר הזה עם הילד שקראתי פעם באחד הספרים על על הרבי, על סיפורים על הרבי, על חב"ד. אני לא זוכרת עם איזה רבי זה היה, עם אחד האדמו"רים, שהוא נכנס יום אחד לבית של הבן שלו שבדיוק נולד לו ילד. זאת אומרת, והבן שלו היה אמור להיות אחר כך, הוא אחר כך נהיה האדמו"ר הבא של חב"ד. והבן שלו יושב למטה בחדר ולומד תורה, אבל הסבא נכנס הביתה והוא שומע למעלה את התינוק בוכה, והבן שלו כל כך מרוכז בתוך התורה הוא אפילו לא שומע את התינוק בוכה, והוא עולה למעלה ומרגיע את הילד ויורד בחזרה ומוכיח את הבן שלו ואומר לו, אף פעם אתה לא תהיה עסוק מדי בשביל לשמוע יהודי בוכה. החמלה הזאת שיש לו, שהייתה לרבי לילדים, וראינו עכשיו את זה במקרה גם בסרטון הזה, באיזה עדינות ובאיזה אכפתיות, הילד ישן עליו והוא נתן לו הוגה, וזה פשוט מאוד מרגש. אז אנחנו נאחל לנו שיהיה לנו ראש חודש שמנחם אב מבורך, ולנו ולכל ישראל ולכל העולם, ובעזרת השם שאנחנו ניפגש בבית המקדש השלישי. חברות בארץ מבטיחות לשמור לי מקום, אז אנחנו ניפגש בבית המקדש השלישי, שיהיה לנו חודש טוב.